שלום לצופות ולצופים. אנו במבדק המדיני הרביעי. תוכנית בה אנו מבקרים את האופן שבו מדווחת התקשורת הישראלית על נושאים מדיניים וביטחוניים. בשבוע החולף עסקה התקשורת לא מעט בדוח ועדת גולדסטון. דוח גולדסטון עוסק בדיני מלחמה והאופן בו הם הופרו על ידי הצדדים הלוחמים בשלושת השבועות של הלחימה בעזה ובדרום הארץ. אך מה הם בעצם דיני מלחמה? חיפשנו את התשובה לכך בעיתון ולא מצאנו. ציפינו כי עיתונות מקצועית שמשרתת את הקוראים תבהיר מה הם אותם דיני לחימה שמדינת ישראל מואשמת בהפרתם. מה המשמעות שלהם? מה התוקף שלהם? מתי הם נקבעו ואת מי הם מחייבים? אך העיתונות הישראלית, שכפי שנראה מיד בחרה בעיקר להיות שופר של השלטון, לא התגרה כלל את השיח ולא שירתה את ציבור הקוראים. כדי לאפשר את השלמת המידע שבחרה התקשורת להעלים, נקרין בתום התוכנית את הסרטון דיני מלחמה. סרטון אשר מבהיר בצורה פשוטה וברורה מה הם דיני מלחמה, קרי אותם כללים שכל צד לסכסוך מזוין מחויב לנהוג על פיהם. לאחר בחינה של עיתוני סוף השבוע והחג, בכל הקשור לדוח גולדסטון, גילינו שתי תופעות מרכזיות. הראשונה, הבמה הרחבה מאוד שניתנה לתגובות פוליטיקאים על הדוח. לא מצאנו כמעט עיתונאים שהתגרו את הפוליטיקאים בשאלה כלשהי על ממצאי הדוח ועל התנהלות ישראל במלחמה. באמצעות הבמה הלא מבוקרת שניתנה לפוליטיקאים, התאפשר להם להסיט את הדיון מהמוקד. לדוגמה, ידיעות אחרונות, סגן שר החוץ דני אילון במאמר מיוחד, הם שכחו שספגנו 12,000 טילים. הכותרת מסיטה את הדיון מפשעי המלחמה בהם מואשמת ישראל לנושא אחר לחלוטין, והוא הצידוק של ישראל ליציאתה למלחמה. אך דוח גולדסטון אינו עוסק בצידוק לצאת למלחמה, וגם דיני המלחמה אינם עוסקים בכך. סגן שר החוץ אילון פונה בעצם לציבור הישראלי כדי לגייס אותו לצאת כנגד הדוח. הגדיל לעשות NRG שנתן לפוליטיקאים במה מיוחדת. שר החוץ, שר הביטחון, סגן שר החוץ, משרד הביטחון, משרד החוץ, יושב ראש הכנסת, ראש הממשלה והנשיא, כולם קיבלו דף תגובה משלהם באתר האינטרנט של העיתון. דוגמה נוספת מידיעות אחרונות. שר החוץ ליברמן, הדוח מחזיר את האום לימים אפלים. הכתב איתמר אייכנר מצוטט לאורך הכתבה את עמדתו של ליברמן, שום ביקורת אינה עולה. אף שאלה לא נשאלת. עמדת ליברמן היא בעצם לא הכתבה. מקריאת עיתוני חג ניתן לראות שהעיתונים ממש התחרו זה בזה, למי יש תגובות יותר עוינות לדוח, עד כי הם שכחו לתת ייצוג גם לתגובות אחרות, אוהדות יותר. לדוגמה, דוברות של ארגוני זכויות האדם בישראל הגישה את תגובתה לעיתונות, אך עמדתה נעדרה מהתקשורת. כנראה מכיוון שהיא לא עניינה אף עיתונאי פטריוט שהיה להוט לחפש עוד תגובה ישראלית עוינת לדוח. התופעה השנייה שגילינו היא הפער בין הכותרת לגוף הכתבה, פער שיוצר הטעיה. מעריב, גולדסטון, להעמיד לדין חיילים. תוספת של האורך, מחבר דוח האום על מבצע עופרת יצוקה לא מרפא. הדגש בכותרת מושם על כותב הדוח, הוא לא מרפא. אך בקריאה מעמיקה של גוף הכתבה, מצוטט גולדסטון באמירות די סימטריות, כגון. ישראל ובמקביל גם החמאס חייבים לחקור מה קרה בעזה ולהעמיד לדין כל חייל או מפקד שימצאו אשמים בהפרת חוקי המלחמה הבינלאומיים. גולדסטון מאשים כי ישראל והחמאס לא הקפידו להישמר מפני פגיעה באוכלוסייה אזרחית. ישראל צודקת בכך שקשה לזהות ולפגוע רק בלוחמים באזור בו צפיפות האוכלוסייה גבוהה, וכן בכך שלוחמי חמאס נטמעים באוכלוסייה אזרחית. אני לא מודע לשום מקרה בו לוחמי חמאס נענשו על ירי מכוון של טילים לעבר אוכלוסייה אזרחית בישראל. להפך, מנהיגי חמאס שיבחו שוב ושוב מהלכים שכאלה. בישראל אומנם פתחו בחקירות פנימיות, אך הן לא אובייקטיביות ומעמיקות דיין. ניתן לראות כי יש פער עצום באופן בו ניתן לפרש את הכותרת אם לא קוראים את גוף הכתבה. צרכני התקשורת לא פעם מרפרפים בעיתון ועל פני הכתבות, אך הכותרות בשל בולטותן נשמרות בזיכרון, ולא פעם הן אלו שמעצבות את התודעה של הקורא. הפער הזה בין גוף הכתבה לכותרת מהווה כלי מרכזי בעיצוב כוזב של התודעה הפוליטית של צרכן התקשורת הישראלי. העיתונאים שהיוו שופר להשתלחות הפוליטיקאים בדוח בטענה שהוא חד צדדי, הפגינו בעצמם באמצעות הכותרות חד צדדיות. לדוגמה, העיתונים הארץ וידיעות אחרונות פרסמו מאמר שכתב גולדסטון לניו יורק טיימס. הכותרות השונות לאותה כתבה ממחישות גם את הפער האידיאולוגי בין העיתונים. ידיעות אחרונות, בכותרת אדומה על רבע גיליון מצטטת גולדסטון, צריך להיות דין אחד לישראל ולדרפור.
כותרת עליונה של האורך, גולדסטון משווה בין עופרת יצוקה לטבח בסודן. מתחת לתמונה גדולה של גולדסטון באותיות קטנות הזהות לטקסט של הכתבה, ישנה עוד כותרת, והיא, גולדסטון, גם חמאס צריך לחקור את מעשיו. ידיעות עושה שימוש באמצעים גרפיים כדי להעצים את האשמותיו של גולדסטון כלפי ישראל, ולהציגן כלא מאוזנות בעליל. הכותרת אשר משווה את ישראל לסודן ולדרפור מכניסה את הקורא למגננה. מגננה אשר מאפשרת לו לקבל ללא ביקורת ואף להזדהות עם תגובות הפוליטיקאים הישראלים לדוח. לפרסום אותו מאמר של גולדסטון מהניו יורק טיימס מציב הארץ כותרת אחרת לחלוטין. צדק בעזה. משהו בהרבה יותר ניטרלי. כותרת המשנה, גולדסטון טוען כי צהל קשל פעם אחר פעם בהבחנה בין לוחמים לאזרחים. אגב, זו אחת הכותרות היחידות שבאמת מסבירה את אחת ההפרות של דיני הלחימה בה מואשמת ישראל. עקרון ההבחנה בין לוחמים לאזרחים. לסיום. עמודי החדשות של העיתונים הפכו מזמן לתורי דעות של פוליטיקאים. זה מאוד נוח לבעלי העיתון. העיתון לא צריך לשלם משכורות עבור עבודה עיתונאית מבקרת וחוקרת מחד, ומאידך הוא משמש שופר לקולם של הפוליטיקאים. קשרי הון, שלטון, תקשורת במיטבם. עד כאן להפעם. זו הייתה התוכנית שמסיימת את הסדרה שעסקה בתשטוש הפרת הדין הבינלאומי מעיני הציבור. סדרה שהופקה על ידי הטלוויזיה החברתית והוועד הציבורי נגד עינויים בישראל. אנו מקווים כי באמצעות סדרה זו הצלחנו להעמיק את ההבנה של כללי הדין הבינלאומי החלים על מדינות העולם, תוך ציון אחריותה של התקשורת לתשטוש אותן הפרות של כללים אלו מעיני הציבור הישראלי. מיד הסרטון, דיני מלחמה.